יש לך הסבר? למה את עושה מה שאת עושה? לא, בכלל, למה את עושה מה שאת עושה? פעולות קורות ואחרי זה יש סיפור. התודעה מספרת לה סיפור, למה היא עושה, או למה היא לא עושה, למה היא רוצה ולמה היא לא רוצה. אין לי מושג מה הסיבה. אני יכול להמציא לך איזה סיפור. Thank you.